שלום, היי עופרה. אני עופרה ילון, כבר הייתי איתכם בשרשרת החרוזים המקסימה של יעל, והיום אני מאוד שמחה להציג את שיבולת קיפניס, משהו מיוחד, צירוף שעוד לא שמעתם עליו. אמנם היא חיפאית, וזה בסדר, והיא אימא וסבתא גאה, אבל היא גם במיוחד גולשת גלים נועזת, ומטיילת ומשתתפת בטיולי גלישה בכל העולם. אני עדה, ראיתי סרטים שלה. במקצועה, במקצועך, שיבולת, את יועצת ארגונית ומדריכה מאוד מאוד מסורה ליועצים חינוכיים שעובדים עם נוער בסיכון, עם נוער עם התמכרויות, ואת מביאה הרבה מאוד יצירתיות וחדשנות לעבודה שלך, וגם המון מסירות לפי הניסיון המשותף שהיה לי איתך בעבודה. ועכשיו אנחנו מגיעים ללב העניין, כי את גם חלוצה בתחום של גלישה בים הסוער של ה-AI, של הבינה המלאכותית, שזה יהיה לב המפגש שלנו היום. ואת מלמדת מטפלים ומחנכים ואנשים בעמותות שונות להשתמש בבינה מלאכותית יוצרת, שאנחנו קוראים לה Generative AI, כדי להעמיק יכולות מקצועיות שלהם. זאת ההצגה שלי, ועכשיו אני אשאל אותך שאלות, ואת תמשיכי תפתחי את הנושא הנפלא הזה, והקונטרוברסיאלי גם, לא רק נפלא, יש לו גם הרבה קונטרוברסיות. אז קודם כל השאלה הפשוטה, איך בכלל הגעת, מתי נחשפת לעולם הזה של הבינה המלאכותית? טוב, קודם כל שלום עופרה, וקודם כל אני רוצה להודות לך שבחרת בי להיות המרואיינת שלך. זה מחמאה מאוד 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 גדולה בשבילי, אני מאוד מעריכה אותך, וכל מי שסיפרתי לו שעופרה ילון היא זו שמראיינת אותי אמר, וואו, אני למדתי אצלה זה, אני למדתי אצלה זה, אני קראתי את זה, שיירה ארוכה של אנשים. אז שוב, באמת המון המון תודה. קצת אחרי שה-Generative AI, ש-ChatGPT בעצם יצאו לאור, חבר קרוב משפחה סיפר לי על ה-ChatGPT והראה לי, והגעתי הביתה וניסיתי, ובערב התקשרתי אליו ואמרתי לו, תקשיב שגיא, אני לא קמתי היום מהמחשב, לא הלכתי לעבודה, אני חושבת שאני השתניתי ואני חושבת שהעולם השתנה. זה היה, אני פשוט הרגשתי שאני בחוויה של משהו ששום דבר אחר שהיה לא יהיה יותר. בכלל לא הבנתי מה קורה, מה הוא מחפש בגוגל ומסכם. לקח לי ממש כמה שעות טובות להבין את התופעה החדשה. ה-Generative AI היה אז בתחילת דרכו, תמונות היו פחות טובות והתשובות היו פחות טובות, אבל כל יום, כל יום, כל יום כשקמים בבוקר, יש משהו חדש שנולד, משהו מסקרן, אלפי כלים נולדים כל יום, קשה קצת לדעת במה להעמיק ובמה לוותר. ואני יכולה להגיד על עצמי באופן כללי שאני מהאנשים שהם early adapters של טכנולוגיה, בכל סוגי הטכנולוגיה. איכשהו זה תמיד מושך אותי, ואיכשהו זה תמיד כל כך מעניין אותי לראות את המפגש של האדם עם הטכנולוגיה. כי שיבולת, את חדשנית ואת נועזת, מה מייחד אותך עכשיו אנחנו מוצפים פתאום, בתוך שנה הוצפנו בהרבה מאוד מומחים בעיני עצמם, ואולי מומחים ביותר טובים, בנושא הזה שרוצים לפתוח את העולם הזה של ה-AI בפנינו. מה מייחד את הגישה שלך, את עבודתך, את תרומתך? אז שאלתם אותי קודם, למה קראתי להרצאה הקצרה הזאת להרוויח 6 ספרות, לעבוד שעה ומתאילנד, זה בגלל שכל הרשת מוצפת בסדנאות שמציעים לך, שרובן מבוססות על בינה מלאכותית, ואם רק תבוא לסדנה שלנו, ממחר אתה תוכל, כמו שאמרתי, להרוויח 6 ספרות,
לעבוד שעה ביום ולעשות את זה מתאילנד. אז זה נכון, יש הרבה מאוד חבר'ה צעירים שהם נוודים דיגיטליים והם עובדים בתאילנד, אבל אני לא תופסת את הבינה המלאכותית כמשהו שהוא רק מייעל לך את העבודה, ועכשיו השתמשת בבינה מלאכותית, אז את מה שעשית קודם, במקום לעשות ב-24 שעות, אתה עושה בשעה. אני ממש לא רואה את זה ככה. רוב האנשים שעוברים אצלי סדנה, המטרה העיקרית שלי זה שהם יתלהבו מהטכנולוגיה והם ישתוקקו להכיר כלים, ושהם יראו איך זה יכול להעשיר אותם, ואיך זה יכול לשפר אותם, ואיך זה יכול לפתוח להם עולמות חדשים. ואני באמת באמת חושבת שלעולמות שרוב השנים אני מתעסקת איתם ומכירה אותם ממש טוב, יש הזדמנות אדירה פה להיות אנשי מקצוע הרבה יותר חדשניים והרבה יותר מיוחדים, עם דגשים חדשים שהבינה המלאכותית תביא, ואני כמובן אני אוכל לפרט לך על זה אם תרצי כמה דוגמאות. כן, כן, אני תכף אשאל אותך, אבל הדבר שהכי מדבק הוא, זה ההתלהבות שלך, האמיתית, המקצועית והעמוקה והאיכותית והערכים שאת מעבירה דרך יפה מאוד שאת התווכחת עם הפרסומת הזאת, שהיא באמת מטעה. כי הדבר העיקרי שאת מביאה זה בתחום של החינוך, בתחום של הטיפול, בתחום של נוער בסיכון, שזה משהו שמטריד את כולנו, כל מי שיש לו קצת לב ורגש, מאוד מוטרד מהעניין הזה של מה עושים עם הנוער בסיכון, מה עושים עם ההתמכרויות השונות, ושם דווקא לנישה הזאת את נכנסת עם ה-AI. בבקשה, תרחיבי לנו ותספרי לנו איך זה נעשה, איך את עושה את זה. אני אתחיל ואומר שבסדנאות שלי, בדרך כלל הסדנה הראשונה היא בת שעתיים, אחרי סדנה, כל אחד אחרי כלי או שניים מותקנים לו על המחשב, מבין מה זאת בינה מלאכותית, כי הוא צריך אחר כך להבין למה לפעמים מקבלים תשובה לא נכונה, מה זה הדבר הזה שאומרים שהתשובה היא חרטוט וכדומה. הוא יודע לדבר עם הבינה המלאכותית, מה שנקרא פרומפטינג, הוא יודע לעשות את זה נכון, והוא מבין איזה הזדמנויות יש. אני מראה מגוון גדול של אפשרויות שאפשר לעשות עם הכלים. תני לנו ובג... דוגמאות. בגלל הרקע שלי, בגלל שאני יועצת ארגונית, אני ככה תופסת מהר מאוד את ה-core business של הבן אדם, אני גם מביאה לסדנה כלים מותאמים. אם למשל עשיתי סדנה לעובדות סוציאליות, אז הצעתי להם לבנות קלפים טיפוליים באמצעות בינה מלאכותית. עכשיו, לבנות קלף ולעשות תמונה שאחר כך תהיה קלף, זה נחמד, צריך ללמוד איך, אבל לבנות קלף מקצועי, זה כבר סיפור הרבה יותר רחב. ואז בעצם שילבנו כמה כלים. מצד אחד הוצאנו מה-Chat GPT לדוגמה מידע, העלינו לו קבצים של מידע שאנחנו רוצים, ומתוך זה ביקשנו ממנו לבנות לנו ערכה של קלפים טיפוליים. ולקחתי נושא, למשל בסדנה האחרונה לקחתי נושא של נשים נפגעות אלימות, אבל בסביבה, ממעמד סוציו-אקונומי גבוה. אז אני מאמינה שרוב הקלפים שיש להם ורוב הכלים שיש להם הם לא מדברים ספציפיים לאוכלוסייה הזאת, אז אמרתי בואו תראו איך עכשיו יש לי קבוצה כזאת, אני יכולה לשבת ולבנות קלפים טיפוליים ספציפית לקהל היעד הזה. אני אתן דוגמה אחרת, הבני נוער בבתי הספר שאני מדריכה מאוד קשה להם להתבטא. עשינו קבוצות עם יועצות. בשלב הראשון אני הייתי עם היועצת, אבל היא המשיכה את זה אחר כך לבד. נכנסת קבוצה של תלמידים. הילדים כבר די שולטים בבינה המלאכותית, הם גם לומדים את זה. והיועצת אומרת, בואו נבנה ביחד תמונה, כל אחד תמונה שלו בעוד 5 שנים. אין לך מושג, אז מצד אחד הם מאוד מאוד נהנים,
כי זה פעילות בעולם החדש שלהם, ליצור תמונות. כן, כן, זה ו... מרתק אותי ודאי, והיועצת אותם. פתאום רואה מה הם עשו, והם רואים מה הם עשו, ואפשר לשפר את זה, או להחסיר דברים, או להוסיף דברים, והעולם, ההזדמנות שנפתחת לה כדי לנהל דיאלוג עם התלמיד, הוא אינסופי. כי היא פתאום רואה אותו בזווית אחרת, וגם הוא רואה את עצמו, והוא צריך להשתמש גם במילים, כי אחרת לא תצא התמונה שהוא רוצה. וזה אירוע מאוד מאוד מיוחד. לעומת זאת, עם ילדים קטנים, אני במקרה מחר עושה הדגמה בבית ספר בכיתה א', מאוד קשה להסביר להם מה ההבדל בין בינה מלאכותית למציאות. כן, איך ילד ידע? כיתה א', האתגר של המורים הוא להכניס אותם לעולם הזה בשלום, עם כל הסוגיות האתיות שזה מעלה וכל הבלבול שזה יוצר. איך ילד יכול לדעת שתמונה נוצרה בבינה מלאכותית? איך הוא בכלל מבין את המושג של הבינה המלאכותית? איך את מסבירה להם? האמת שאת זה אני מנסה מחר פעם ראשונה. כן, אה, אנחנו עושים, הפעילות תתחיל בלעשות תמונת של מה צריך להיות בכיתה כדי שיהיה לי כיף בכיתה, וכל 5 ילדים מייצרים תמונה, והמורה לומדת מזה הרבה מאוד על מה שהילדים חסר להם, מה שהם רוצים, והם גם לומדים אחד על השני. ובסוף אנחנו נעשה עוגה מלאכותית, מבינה מלאכותית, עוגה מפוארת ולפי רצון הילדים, ואני אציע להם לאכול את זה, שם אז תהיה להם בעיה. יתברר להם שאי אפשר לאכול תמונה. נכון, אי אפשר לאכול תמונה, כן, והכנתי עוגה כן. אמיתית, הייתה פחות לך יפה מהבינה גם עוגה, המלאכותית, עוגה כן? מלאכותית, כדי שהם יבינו את ההבדל בין המציאות ובין הדמיון. כן, אני רוצה להראות להם את המציאות ואת הדמיון, ואני גם רוצה באמת לראות אחר כך אם הם הבינו. אבל זאת דוגמה למקום שאנשי החינוך יצטרכו למלא בשנים הקרובות, ממש להיות המתווכים של העולם הטכנולוגיה המשתנה הזה לעולם של הילדים, כי הילדים, מה ששמתי לב, הם לא משתאים מהבינה המלאכותית כמונו. זה לא משהו שהוא כל כך רחוק מהעולם שהם עולם נולדו. הדמיון שלהם. כן. כן, אז אני יודעת שאת מאוד מתעניינת בעניין של התמכרויות ואיך אפשר לה, לעזור בה, באמת בסוגיה מטורפת כזאת כמו התמכרויות לכל מיני דברים, ואפילו הראית לי פעם בוט שאת יצרת. בוט או נכון. בוט, איך אומרים? בוט, בוט, בוט. תודה. אז את הראית לי בוט כזה, אז אולי תספרי לנו מה זה עושה, איך זה נראה, הלוואי שהיינו יכולים לראות את זה, אבל אולי בגלגול הבא של החרוזים נוכל ממש לעשות תמונות פה. אוקיי. אני אתן לך 2 דוגמאות של פעילויות בנושא של התמכרויות, שנעזרתי בהם עם הבינה המלאכותית והדרכתי את הצוות איך אפשר להיעזר בהם עם בינה מלאכותית. אז בוט בעצם מה שאנחנו קוראים בוא נבנה סוכן אישי. סוכן אישי אתה יכול לבנות על כל נושא שבעולם, זה בעצם קופסה סגורה שאתה מלמד אותה, כמו שלימדו את ה-ChatGPT את כל המידע שיש לו, אז אתה בעצם מלמד כלי בתוך ChatGPT או כלי אחר את המידע שאתה רוצה, אתה נותן לו הנחיות מה אתה רוצה שהוא יגיד, איך אתה רוצה שהוא יגיב, מה אתה רוצה שיגיד בתחילת משפט, מה אתה רוצה שהוא יגיד, אתה פשוט מלמד אותו, ואז אתה יכול להשתמש בו לצרכים שלך, ממש על פי תפירה אישית. אז הבוט שאני בניתי, למשל להתמכרויות, תמיד יש את הדיאלוג, לא, אני מעשן, לגבי גראס עשיתי אותו, לא, אני מעשן קצת, זה לא נורא, זה לא מסוכן. אז עשיתי בוט שאתה יכול לדבר איתו, הוא שואל אותך שאלות ואתה עונה לו, הוא שואל אותך שאלות על למה אתה משתמש וכמה אתה משתמש ומה הסביבה אומרת לך, והאם ניסית להפחית את כל הדיאלוג בעצם
אנשי מקצוע עושים כדי להבין איפה אתה על רצף השימוש. ואז בסוף הדיאלוג הוא נותן לך את התשובה שלו, הוא אומר לך, לפי דעתי אתה משתמש בצורה קלילה, אני לא רואה שיש בעיה, אבל אם אתה רואה שאתה מגביר את כמות העישון, או אתה מעשן בשעות עבודה וכולי, אז אני מציעה לך לפנות אליי שוב, ולפנות לעזרה מקצועית ולהתייעץ שוב. התשובה שנתתי לך זו תשובה שמכוונת למבוגרים, לנוער אנחנו עונים אחרת, וגם באותו בוט, עוד לא נתנו לתלמידים לנסות, כי אני עוד רוצה לאמן אותו, כי על התלמידים, אני לא יכולה לחתום על כל תשובה שהוא ייתן, אבל היועצים מתרגלים כל מיני סיטואציות כדי ללמוד את רצף השימוש, הם כל פעם עונים כאדם אחר. את רוצה עוד דוגמה? כן, ואני גם לתוך הדוגמה הזאת או הבאה הייתי רוצה לשאול אותך אם יש הבדל בג'נדר בין בנים בנות, גם בהתלהבות שלהם לבנות ולהשתמש בבינה, בבוטים, בבוטות אולי, ואם יוצרים את הדמות של הסוכן או הסוכנת, האם גם פה עושים התאמה ג'נדרית? כל התאמה שיש לבוט שאת עושה, זה התאמה שאת עושה בהגדרות שלך, כן. אוקיי? את יכולה להגיד לו, תשאל אם אתה זכר או נקבה, ואז הוא יתחיל לענות לאדם לפי אם הוא זכר או נקבה. אתה יכול להגיד לו, תענה לפי גיל, אם העונה הוא ילד בן 10, או העונה הוא בן אדם בן 20, אז סגנון התשובות תהיה אחר. זה בעצם מה שאת מלמדת את הבוט שלך, כדי שהוא יותאם ספציפית לצרכים שלך. עכשיו, אני אישית עדיין לא נותנת שום בוט שאני אה, בונה לילדים או לנוער, כי אני לא רוצה לקחת אחריות על זה, אבל לאנשים מבוגרים, כשהם מבינים את המגבלות, ואני תמיד דואגת שהבוט שלי יגיד שלום, אני בוט, כדי שלא יהיה אי הבנות, שלא לא עומדת מאחורי זה בינה מלאכותית, ולא עומד מאחורי זה בן אדם. אני קראתי, אני חושבת שאנחנו מוצפים שוב בידיעות של שר החינוך שהוא עומד עכשיו להציף את כל בתי הספר בכל הגילים, מהגן נדמה לי עד י"ב, בבינה מלאכותית. כמובן שלפי הבנתי הילדים ילמדו לפני המורים וילמדו את המורים, אבל זאת לא המחשבה שלו כנראה, והוא מגייס מאות מנטורים, ואני מבינה שיש לך קשר גם לעניין הזה, על דעתך בעד ונגד והיתרונות והסכנות. קודם כל, אני יכולה להגיד שגויסתי כמנטורית, אבל אני התנדבתי כמנטורית. כל המנטורים בפרויקט הזה הם מתנדבים. כל אחד התנדב ללכת לבית ספר אחר. אני ביקשתי בית ספר יסודי בגלל כל מה שאמרתי לך קודם, כי אני חושבת שאלה האנשים שצריכים הכי טוב להבין לאיזה עולם הילדים נכנסים. אני חושבת שזה מהלך מאוד חשוב של משרד החינוך. אה, אני שמחה, אני שמחה שזה קורה, אני מקווה שזה לא יהיה אירוע חד פעמי וילמדו את המורים וזהו. אני חושבת שזה צריך להיות מהלך ארוך טווח ולתת ליווי למורים לאורך תקופה ארוכה, בעצם כל הזמן, כי גם הטכנולוגיה משתנה. מי שעוסק בזה כל יום ומרצה בתחום של בינה מלאכותית, כל בוקר, כל יום לפני שהוא הולך להרצאה, הוא צריך לעדכן אותה. מה שהיה אתמול הוא כבר לא כל כך מעודכן. כן, אני הייתי שמחה יותר אם רוב הדיבור על הבינה המלאכותית במשרד החינוך לא היה סביב, אנחנו ניתן למורים כלים שיקצרו להם את העבודה והם ייתנו מענה מאוד מהיר ויהיה להם מאוד נוח ומאוד קל. אני דווקא הייתי רוצה שיקחו את זה לעולמות של
המורים יוכלו להעשיר את עצמם, והשיעורים יהיו הרבה יותר מעניינים, והלמידה תהיה הרבה יותר מרתקת, ונוכל כמסגרת לתת מענים יותר מקצועיים, זאת השפה שאני הייתי רוצה שיקחו לגבי הבינה המלאכותית, אחרת אנחנו חוזרים לשש ספרות בחודש, שכר של שש ספרות, שעה עבודה ומתאילנד. אז נכון, הבינה המלאכותית מקצרת תהליכים. אני לא מכירה מישהו וגם אותך שאת מתעסקת בבינה מלאכותית שעובד שעה ביום. אנחנו פשוט עובדים יותר ומעמיקים אם יותר, יותר. עושים יותר חיבורים מעניינים, אני חושבת ששם ההזדמנות, ומי שבאמת מורה שיקח את זה כהזדמנות, הוא יוכל להיות פשוט המורה החדש בעולם החדש. שבולת, באיזה התנגדויות את נתקלת עכשיו, כמו שאת כיועצת ליועצים, מרכזת ליועצים, יועצת להם או למורים, או בכלל בעולם הזה, כי יש הרבה מאוד ויכוחים בעד ונגד, אנשים מוכנים להוציא אחד לשני את העיניים האמיתיות, כשהם דנים בעיניים המלאכותיות. אז במה את נתקלת ואיך את מסתדרת עם ההתנגדויות? אני גם כן נתקלת בזה ואני רוצה ללמוד ממך פה משהו. אחרי סדרה ארוכה של תגובות שקיבלתי, החלטתי להגיד למישהו בוא תלמד בינה מלאכותית, זה קצת כמו מבחן אישיות, שכל אחד מגיב על פי אישיותו. הסקרן אומר וואו איזה יופי, תלמדי אותי, תראי לי וכולי. כנ"ל גם הבן אדם היצירתי והחדשן. אנשים חרדים, הם דבר הראשון שמציף אותם, זה יחליף אותנו, התשובות לא חרדים את תמיד מתכוונת נכונות. פוחדים. כן, כן, שזה מעורר אצלם חרדה, כן, כן. שזה יחליף אותנו, שהתשובות לא נכונות, שזה ישתלט עלינו, וכולי וכולי. יש פה מקום, אנשים שהיו מעתיקים, עושים קופי פייסט מגוגל, אז יוציאו תשובה בקלות מהבינה המלאכותית, ויקצרו את הדרך, ויראו את הדבר הזה במקום הראשון, איך הם יכולים לעבוד פחות, ו... ולתת מענה. וגם זה פתח גדול, את יודעת, לכל האנשים שמחפשים להונאות. היכולת להחליף פנים, להחליף קול, להחליף לבן אדם גוף, היא אינסופית. אנשים מאוד נבהלו כשראו את זוהר ארגוב פתאום חי לפניהם ושר, או משהו בשלישיית גשר הירקון. זה מפחיד את האנשים כיוון שזה גם שובר איזשהו קיר בין החיים והלא חיים. אני לא רוצה להגיד רק מוות, אבל כל דבר שהוא לא חיים אורגניים. את נתקלת בזה? בזעזוע הזה של חציית הגבול? אני חושבת שכל אחד מאיתנו חווה משהו שהוא קריפי. אתן לך דוגמה ממני לפני כמה זמן, אילון מאסק הוציא כלי בינה מלאכותית שקוראים לו גרוק, חינמי לגמרי. ומה שהטענה של אילון מאסק זה שאין מגבלה על חופש הדיבור, כמו בטוויטר, כמעט אפשר להגיד כל דבר, וגם בבינה המלאכותית אצלו כמעט אין מגבלות, מה שיש מגבלות בכלים אחרים, שהם אומרים לך מבחינה אתית, אני לא יכול לייצר את זה, ואני לא יכול להשתמש בשפה פוגענית וכולי. ואמרתי, טוב, אני אנסה את הדבר הזה שנקרא אין מגבלות לחופש הביטוי, ועשיתי תמונה שביקשתי משהו, וכשקיבלתי את התמונה זה היה ממש כמו אגרוף בבטן. וואו. כאילו, כן, זה היה כאילו אמרתי, מה? כאילו, אתה באמת נתת לי את התמונה הזאתי, ואחר כך אמרתי שמעניין כמה זמן ייקח לי להתרגל לדבר הזה, כאילו שאחרי שתיים שלוש תמונות שיזעזעו אותי, שאני יצרתי אותם, כן. אז אני אתרגל לזה. אבל מה שאמרת, פתאום שבן אדם שמת מדבר, זה קצת קריפי, אני חושבת, לכולנו. קריפי, כן. כן. עושה צמרמורת בעמוד השדרה.
ככה משהו כזה. כן. תגידי לי, את מוצאת, הצגתי אותך כגולשת אמיצה ונועזת ומתלהבת, את מספרת לי שאפילו בחורף את הולכת לגלוש, כמובן, ורק מחכה שהים יהיה גבוה ויהיו גלים. יש משהו שמשותף בין הגלישה בים ובין הגלישה בתוך עולם הבינה הזאת? טוב, קודם כל, עופרה, אני רוצה להעמיד אותך על דיוקך. אוקיי, אני גולשת, אני אוהבת גלים, אני לא אמיצה. לא אמיצה, הלוואי, הלוואי והייתי אמיצה. מעריצה אני אותך. חושבת שאם מישהו שאני מכירה ישמע את השידור הזה ויגיד, מה, אם היא אמרה שהיא אוהבת גלים גבוהים, אז אולי כל מה שהיא אמרה לא נכון. לא, אני אוהבת גלים. אני חושבת ש... בים החוסר ודאות הוא האלמנט המרכזי. אתה כל הזמן לא יודע מה יהיה מחר ואיך זה ישתנה, והמון גורמים משפיעים. כאילו, כל פעם שאתה נכנס לים זה אירוע חדש. כל גל שאתה תופס זה אירוע חדש. אז נכון, יש לך את המוכר ובנית על איזה בסיס, אבל אין שום גל שדומה לקודמו. והים אף פעם הוא לא אותו דבר. וזה עושה משהו לגולשים, החוויה הזאת, במיוחד לגולשים פה, שגם לא כל יום יש גלים, אז זה עוד אלמנט שאתה מצפה ומחכה. יש מדינות שזה פחות, פחות בעיה, אבל אני חושבת שהעניין של האי-ודאות ולהיות בעולם, לחיות במקום של אי-ודאות, זו תכונה, אני חושבת שיש אותה לגולשי גלים. וזה ואני מתאים חושבת לך, שמי שנכנס מתאים לך להתפעמות שלך מה-AI והרצון שלך לכבוש יותר ויותר גלים של ה-AI, יותר ויותר תחומים? תראי, ה-AI זה עולם של אי-ודאות. ברור, כן. אנחנו מדברים וכל הזמן יוצא משהו חדש, כל הזמן זה משתנה. אנחנו לא יודעים באמת את הגבולות שזה יגיע, אנחנו לא יודעים איזה מגבלות ישימו ל... לאנשים שמפתחים את הבינה המלאכותית. האתיקה, העניין של האתיקה. האתיקה, אם יקפידו על אתיקה, אני חושבת שצריך קודם כל לחנך לאתיקה. אה, אה, כן, כי זה שאני יכול להחליף פנים של מישהו בפנים של מישהו אחר, לא אומר שאני צריך לעשות את זה. אז לא משנה מה האתיקה, זה באמת צריך להיות חינוך עמוק, וזה דורש משהו חדש. אני רוצה לספר לך על אתיקה, משהו שקשור אלייך. יום אחד באיזה פרויקט שעשיתי, רציתי ליצור דמות של גולשת, זה קשור לגשר מאחד למשאבי ההתמודדות, וביקשתי מהבינה שתעשה לי גולשת בבגד ים, הבינה לא הסכימה, ורק כשאני הסכמתי להלביש בפרומפט שנתתי את הגולשת, את ראית את התמונה, קיבלת אותה, את הגולשת בבגד סגור מלמעלה עד למטה, קיבלתי גולשת גלים. זאת אומרת, יש כבר מוטמע בתוך כל העולם הזה, מוטמעים כמה עקרונות אתיים, כמה, אם יש מספיק ואם הם יחזיקו מעמד, זאת שאלה. נכון. יש דברים, למשל, תבקשי מהבינה מלאכותית לעשות לך דוקטור. דוקטור באנגלית זה זכר ונקבה. הוא בכמעט 100% מהמקרים ייתן לך גבר לבן. גבר לבן, כן, אני מכירה את ההטייה התרבותית הזאת. כן. את יודעת, רגע לפני שאנחנו גומרים באמת, אני כל כך הייתי רוצה שאנשים יגיעו דווקא אלייך בגלל הגישה האתית, החינוכית, הטיפולית שלך. איך אפשר להגיע אלייך? אין לך איזה מפעל ענק כזה וככה, אז איך מגיעים אלייך? מתקשרים. מתקשרים. זה שיבולת קיפניס. לשיבולת קיפניס, אני בפייסבוק, אפשר למצוא אותי, זה שם שהוא לא, אין אותו הרבה, אז ברגע שרואים שיבולת גם ו... שיבולת. ותמונה של גל, אז זה אני. גל, וקיפניס היה אבא שלך שעבדתי איתו באוניברסיטת חיפה. אז נכון. יש לנו הרבה קשרים, ואני חושבת שמה שעשינו היום זאת ממש התחלה
של קצת להוריד את המסך הזה של המסתורין, קצת אולי לגרות את ההתעניינות, ותודה רבה לך. תודה לך, עפרה.